פרשת כי תישא עם חטא העגל היא פרשת המשבר. היא פרשת המשבר בתהליך ההתגלות. הרי הקדוש ברוך הוא נותן את שני לוחות הברית, הכל נראה בסדר, ולעומת זה אנחנו רואים עם ישראל איננו עומד לכאורה בדרישות שנדרשות ממנו, עושה עגל, עובד לו, זובח לו, ואז נשברים הלוחות. אבל יש תיקון. ניתנים אחר כך הלוחות השניים, אחרי בקשת הסליחה והכפרה, אז אפשר לתקן. כלומר, אחד המסרים הגדולים של הפרשה שלנו, זה שנכון, יש טעויות, אבל אפשר גם לתקן אותן. איך נוצרה הטעות הזאת של חטא העגל? פשוט מאוד. משה ואהרון רגילים לעבוד ביחד. משה מתווה את הדרך הישרה, אהרון מתווה את הדרך של התיקון למי שחוטא. אבל מה קורה כשמשה נמצא בראש ההר ואהרון למטה? יש נתק בין משה לאהרון. ואז אהרון נמצא מול סיטואציה שבה אנשים מבקשים לחטוא. מה עושה המחנך כשהוא רואה שהחניך שלו מדרדר? אז יש אפשרות אחת לומר, אני לא משלים עם הנפילה הזאת. אני קובע מה האמת, וזהו. זאת אפשרות אחת. האסטרטגיה החינוכית של אהרון הכהן שונה. הוא בעצם אומר שצריך להשתתף עם החוטא בחטאו, ומשם להעלותו. יש בזה סכנה בדרך הזאת, בפדגוגיה הזאת, אבל יחד עם זה, נאמר על אהרון הכהן, שהוא היה אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אהרון איננו מתפשר עם העקרונות העקרוניים של תורת משה, אבל הוא יודע כיצד לקרב אליו את החוטאים. ומזה אנחנו לומדים לדורות שבהעברת מסרים אלוהיים יש, או בכלל הערכים, מסרים חינוכיים, יש תמיד לשמור על שני מסלולים. מסלול אחד של אמירת האמת האבסולוטית, וזה מה שמשה עושה כשהוא יורד מנהר ושורף את העגל, לעומת המדרגה השנייה, המסלול השני, שהוא לדעת כיצד להשתתף במידת מה עם העשייה של האדם המדרדר, כדי להעלות אותו ולתקן אותו. דווקא החיבור שנעשה במהלך הפרשה בין משה לבין אהרון, מראה שהשילוב הזה הוא השילוב המנצח שבסופו של דבר מביא תיקון לעולם.